ואז אמרתי לה, את כבר איזה שנה לא אמרתי קדיש על אף אחד. חבר'ה, אתם מריחים את זה? נראה לי מישהו פה הפליץ. כן, באמת קצת מסריח פה. טוב, חבר'ה, בחייכם, זה לא מצחיק, מי הפליץ? זה הייתה אתה, ניב? מה, מה קשור אני? אתה יודע מה אומרים, ניב? המריח הוא המסריח. זה נכון, באמת אומרים את זה. ואתה הרחת. לא מאמין שאתה משמיץ אותי ככה. אתה יודע מה אומרים? מה, מה אומרים? שהמשמיץ הוא המפליץ. כן, זה נכון, באמת אומרים את זה. רגע, אתה מאשים אותי? טוב, אתה בכל זאת השמצת. בסדר, אבל אתה מאשים, ואתה יודע מה אומרים. כן, שהמריח הוא המסריח, ושהמשמיץ הוא המפליץ. כן, אבל המאשים הוא זה ששחרר את ריח הביושים. לעזאזל, זה נכון, באמת אומרים את זה. רגע, אבל לניב יש ארגז. מה? אין לי ארגז. יש לך ארגז, ואתה יודע מה אומרים? מי שיש לו ארגז, הוא זה ששחרר את הגז. בסדר, ברור שככה אומרים, אבל אין לי ארגז. רגע, אז אתה מכחיש? בוודאי שאני מכחיש. ידעתי! המכחיש הוא-הוא המפריש! זה ידוע לכל! זה באמת ידוע לכל. טוב, חבר'ה, אנחנו לא נצא מזה. אנחנו חייבים לקרוא לאיש מקצוע. ובכן, עברתי על כל הראיות, שמעתי את כל ההקלטות, תחקרתי את כל החשודים, והגעתי בסופו של דבר למסקנה חד משמעית. כן. מי שהפליץ את הפלוץ הנורא הוא... כן. שלושתכם, בו זמנית. מה? איך זה הגיוני בכלל? ובכן, הרי זה ידוע לכולם, שכששלושה ערבים, מי מביניהם הוא זה שהפליץ, שלושתם הם אלה ש... הם אלה ששחררו את הפליץ. זה נכון, באמת אומרים את זה. וואו, חבר'ה, אני לא מאמין ששלושתנו שחררנו את הפליץ. אני כל כך מצטער שהשמתי אתכם לשווא. חבר'ה, שלושתנו טעינו. אפשר פשוט לשים את הסיפור הזה מאחורינו? לגמרי. ותודה לך, רב פקד קולומבוס, בלש הפלוצים הנודע, שפתרת את התעלומה והצלת את החברות שלנו. אין בעד מה, חבר'ה. וזכרו, זה לא באמת משנה מי הוא זה שהסריח, או הפליץ, או שחרר. מה שחשוב, זה מה שיש לכם פה. ופה. זה ניב עשה את זה. Yeah.